אפשר לעשות גרסה שלהם גם כן, אבל זה פשוט יהיה להכפיל את הכל. זה לא, קול לא, חדש. זה יפה איך שזה. זה קול חדש, כאילו, שדווקא יותר יחמיא לדעתי. אם את רוצה לעשות אותו ברצף... בוא ננסה לעשות ברצף, אם לא, אז נפרק. אז כן, זה יותר אגרסיבי? יותר אגרסיבי. אוקיי. תעשי את זה שוב. I'm caught up in your selfish love again. Into the darkness of your thoughts. עשיתי את מה שעשינו מקודם. כן, כן, גם לא השארתי אותו פתוח. שנייה. לא להיבהל. Into the darkness of your thoughts I'm drawn again. אבל זה קצת שונה. הוא לא אותו דבר, זה לא אותם תווים, זה לא אותו דבר, זה לא אותו... בשירה המרכזית? כן. זה כבר אחר. Calling to the flagpole and the stop. כן, גרסת and the stop. כן, לזה צריך לעשות אולי משהו אחר. אולי אפשר לעשות את מה שעשינו בגבוה, אבל בנמוך. Hanging to the flagpole in the storm. יאללה. יורד, כאילו. יאללה. In the storm. Nice.